אמן. מעוז צור ישועתי, חנוכיה לי יש! בוערת בה האש. אוי ואבוי. לא אוי ואבוי, אמורה לבעור באש, אלה נרות חנוכה. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, אור חביב מסביב, גילי ילד רך. איזה כיף בחנוכה. הכי כיף בחנוכה, ואני כל כך אוהבת סופגניות. ואני כל כך אוהב לביבות. וסביבונים. ורעשנים. רעשנים, אלון, רעשנים זה בפורים. אז מה עוד יש בחנוכה? יש מלא דברים, תראה, יש חנוכיה עם נרות. וזה השמש. נכון. אז בוא נגיד חג חנוכה שמח לילדים. חג שמח ילדים. חג שמח, חג אורים שמח מהשלגלים. להתראות. ביי. נתראה בהופעות. חנוכה. חנוכה. חג יפה כל כך.